גל ויטל, GVFPV, מה המצב? אז בהמשך לסרטון הראשון, פרק אחד שהעליתי, מצרף את הלינק למטה בתיאור. סרטון בעצם שדיבר על תרגילים יחסית בסיסיים, תרגילים כמו Split S, כמו Power Loop, כמו כל מיני דברים בסיסיים שאני עושה כשאני מגיע לספוט. אז היום בעצם מגיע פרק 2 שמדבר על תרגילים קצת יותר מתקדמים ועל עוד כמה נושאים כמו איך אני ניגש לתרגילים חדשים, והיום תהיה דוגמה לזה, כי יש תרגיל שהרבה מאוד זמן לא הולך לי, ואנחנו נעשה היום עוד ניסיון ביחד. טוב, אז ראינו את הסרטון הקודם, הבנו את העניינים שם, תרגלנו, נוח לנו עם Split S, נוח לנו עם Power Loop, ואנחנו מחפשים את הדרך לקחת את זה לשלב הבא. איך אנחנו לוקחים את המובים שאנחנו יודעים ואת התרגילים שאנחנו יודעים to the next level. אז ככה, תרשמו את המתכון, סתם. כמו שאמרנו, אין אמת אחת. יש הרבה דעות, יש הרבה דרכים, וטוב שכך, ואני אספר לכם ואראה לכם, תכף אנחנו נצא לשטח לטוס, איך אני ניגש לתרגילים חדשים, תרגילים שאני א', לא סגור עליהם, מבחינת בכלל איזה תנועות צריך לעשות, וב', אני עוד לא ניסיתי אותם, זאת אומרת אין לי ביטחון בהם, אז איך אני בכלל ניגש לדברים האלה. משפט שבחור מאוד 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 יקר לי אמר לי, ועד היום המשפט הזה נשאר איתי, כשאני מנסה ללמוד דברים חדשים, כשאני לא מצליח משהו ברמת הטיסה, משפט מאוד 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 חזק, והמשפט הוא: אל תטיס מהאצבעות, תטיס מהראש. עכשיו, זה יכול להישמע כמו איזה מוטו דבילי, אבל רגע, בוא שנייה נחשוב על מה זה אומר, לא להטיס מהאצבעות אלא להטיס מהראש. רובנו בצורה אינסטינקטיבית, גם אני ככה הייתי, כשאנחנו רוצים ללמוד משהו חדש, איזשהו תרגיל חדש, אנחנו מנסים קודם כל לנסות לשנן בראש שלנו את התנועות סטיקים עם האצבעות. עכשיו, זה מה זה גרוע? למה זה גרוע? בואו רגע נחשוב על זה. מי מביניכם, אני לא יודע, משחק בפלייסטיישן, למשל בפיפה. עכשיו, בפיפה יש עניין שאתה מוסר את הכדור. עכשיו, למצוא זה ללחוץ על ה-X. עכשיו, ככל שאתה לוחץ יותר זמן על ה-X, ברמת המילי סקנדס, כך המסירה תהיה יותר חזקה. זה נכון גם לגבי ביתה וכו. עכשיו, חברים שלי היום יושבים, משחקים פיפה ויודעים למסור אחד לשני ברמות כל כך מדויקות מבחינת העוצמה, שבא לי למות. כאילו, שמת אצבע על הכפתור 33 מילי סקנד ולא 38 מילי סקנד, כי זה בדיוק ייתן תוצאה אחרת לגמרי. ועכשיו, אתם באמת חושבים שהבן אדם רגע עוצר, חושב בראש, אוקיי, אני צריך ללחוץ על הכפתור X זמן בשביל לייצר את המסיר? לא. הבן אדם מתחבר עם המוח שלו לשחקן במשחק, והאצבעות משדרות את מה שהמוח רוצה לעשות. הוא רוצה למסור בעוצמה בינונית, האצבעות כבר ידעו מה לעשות. ככה זה עובד, ככה המוח הנפלא שלנו עובד. עכשיו, אותו דבר לגבי ההטסה, חבר'ה, תחשבו על זה. ברור שאתם אולי צריכים את ה... אם אין לכם מושג מה הוא עשה, what the fuck כרגע ראיתי בעיניים שלי, אז אתם כן אולי, הסטיקים כמובן יעזרו בשביל להבין, אוקיי, מה הוא עשה. אבל כשאתם צריכים ללמוד איזשהו תרגיל מסוים, תעשו לעצמכם טובה, אל תנסו לשנן בראש את התנועות סטיקים. זאת אומרת, אל תעשו, אוקיי, את הסטיק הזה אני לוקח לפה, את הסטיק הזה לצד השני, מחכה קצת ואז דוח... לא. לא, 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 לא. מה שאתם עושים זה דבר כזה. אתם חושבים על איך התנועה צריכה להיראות, אוקיי? לא על... אתם לא חושבים בכלל בסטיקים, אתם חושבים במצלמה. דמיינו את עצמכם. באמת, דמיינו את עצמכם, יושבים בתוך ערפן. בשביל זה יש לכם משקפיים, FPV, זאת החוויה. אתם יושבים בפנים, חברים. וכשאתם יושבים בפנים, אתם לא מתחילים לחשוב על הסטיקים שיושבים לכם באצבעות, בכיסא, או לא יודע איפה שאתם בכלל נמצאים באמת. אתם חושבים על איך אני מזיז את עצמי כרגע, מנווט את עצמי בתוך מה שאני רוצה. עכשיו, בהינתן זה שאתם בתוך הרחפן, אוקיי? אתם צריכים לנסות בכל תרגיל
כמעט בכל תרגיל שמערב אלמנטים, אני לא מדבר על תרגילים עכשיו, איזה פאנץ' ופליפ בשטח פתוח שלא קשור כלום, אני מדבר על תרגילים סביב אלמנטים, סטייל ספליט אס, סטייל פאוור לופ, סטייל, לא להכל יש שם, אבל תרגילים שמערבים אלמנט מסוים, מה שאנחנו בעצם, השאיפה הכי גדולה שלנו היא לשמור תמיד, או בוא נגיד ברוב המוחלט של הזמן, את האלמנט בתוך הפריים שלנו. תמיד להסתכל עליו, גם אנחנו עוברים אותו במהירות וגם אנחנו מקיפים אותו, לא משנה מה, תמיד לשמור את האף, שפור החפן, תמיד לשמור את האף לכיוון האלמנט. טוב, חברים, יופי, יוצאים לשטח, קודם כל הכי חשוב, אין היום רוח. וואו, הרוח הזאת גמרה אותי בסרטון הקודם, אז אני מניח שהיום תשמעו אותי פרפקט. בקיצור, שני דברים שקשורים אחד בשני. רוורס ספליט אס ופרוקסי לופ. פרוקסי לופ ידוע גם בשמו מתי פליפ, כי יש בחור מטיס בשם מתי, לא ישראלי, שכנראה שהוא הראשון שעשה את זה, או הוא לא יודע. קיצור, זה על שמו, המתי פליפ. חשוב מאוד להבהיר, זה לא תרגילים שאני שולט בהם, זה תרגילים שאני מנסה ללמוד, מנסה להצליח. זה לא ש... זאת אומרת, הצלחתי אותם כמה פעמים, אבל אני לא מרגיש בנוח איתם, בלשון המעטה. עכשיו, למה אמרתי שבעצם התרגילים האלה קשורים? כי רוורס, ספליט אס ופרוקסי לופ הם בעצם שניהם, יש בהם את האלמנט של לטוס אחורה, אוקיי? זה לא לטוס אחורה כמו בפאוור לופ, שאתה עולה וטס אחורה, זה יותר לטוס אחורה כמו אתה יורד וטס אחורה. ופה הבעיה. אצלי, בוא נגיד, פעמיים מתוך שלוש, שאני מנסה את הריברס ספליט אס, אני לא עושה את זה מאוד גבוה, וכנראה זאת הבעיה שצריך להתחיל את זה, להתאמן על זה גבוה. אני פשוט, מה שקורה זה שאני גומר ברצפה, וזה קורה תמיד באותו השלב של הלטוס אחורה, שאני לא רואה לאן אני טס, ואני נמוך מדי, ואני פשוט פוגע עם החלק האחורי של הרחפן בתוך הרצפה. וזה מה זה מבאס לפגוע עם החלק האחורי של הרחפן ברצפה, זה איפה האנטנה של, של המשדר יושבת, ואצלי גם האנטנה של הקרוספייר יושבת מאחורה, זאת אומרת, זה נזק לא צפוי לחטוף רצפה מאחורה של הרחפן. רק רגע, לפני פה לשטח. אוקיי. אז בעצם ריברס ספליט אס, זה בעצם להיכנס מתחת לאלמנט, ולעלות מעליו. אם בספליט אס אנחנו מגיעים מעל אלמנט, מתהפכים, שומרים עליו במצלמה ומגיעים בקשת מתחתיו, פה אנחנו נרצה להגיע מתחת לאלמנט, כבר מתחתיו, ופה הדגש, כבר מתחתיו אנחנו רוצים להתהפך, אוקיי? להסתכל אחורה והפוך, ולטפס בחזרה למעלה, כאילו זה רוורס ספליט אס. אני יודע שההסבר הזה מאוד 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 לא מצייר לכם בראש את התמונה של מה זה, אנחנו מיד ננסה לטוס ונעשה את זה. פרוקסי לופ והריברס ספליט אס מאוד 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 דומים, אוקיי? אז יותר נוח להתאמן על החצי, לי לפחות ריברס, להתאמן על הריברס ספליט אס לפני שאני מתאמן על הפרוקסי לופ, כי ברגע שאני ארגיש נוח עם זה, כנראה שאני גם ארגיש יותר נוח עם זה. יאללה, נצא לדרך. אוקיי, ממרי, נותן את הקטנות שלי, כמו שאני אוהב. מגניב. אוקיי, אז בוא נתחיל עם כמה ספליט אסים. להתחמם, עובר מעל, מתהפך, מחפש יציאה, נכנס, פאוור לופ. מבט קדימה עם איזה תרגיל, מחכה לק... אופה. זה היה טרטל מוד. בוא נתניע. אופה. נראה שהכל עלינו ונמשיך. אוקיי, הכל פה.
ויש לנו אורחים. טוב, אז אנחנו נעלה, ובהמשך לתרגילים הקודמים, הספליט אס, הפאור לופ, מעברים בתוך אלמנטים. הפעם אנחנו ננסה גם, כמו שאמרתי, לשמור על האלמנט בתוך הפריים. זאת אומרת, גם כשאני עובר בתוכו, אני ארצה לתת את התנועה הנכונה כדי לשמור אותו בפנים, לשמור אותו בתוך הפריים. בואו נראה דוגמה. אני חוזר לכיוון העצים, והולך להיכנס מלמטה, ותוך כדי הכניסה שלי אני אתן סיבוב ויעלה חזרה למעלה. עוד פעם, נכנס, מסובב, אופה, והולך חזרה למעלה. עושה את זה מזווית אחרת. אני מגיע מפה, מסתובב ועולה. זה יוצר אפקט מאוד מאוד מעניין. עכשיו, זה יכול להיות גם, נעשה את זה רגע פה. אני מגיע, מסובב, חוזר. אני רוצה לשמור את העצים ואת הקבלים תמיד בתוך הפריים, אוקיי? תסתכלו על העץ ועל הקבל השחור מלמעלה. הם כל הזמן בפריים. אוקיי? תקראו לזה פאוור לופ, תקראו לזה ספליט אס. העיקר שהם בפריים. נעשה את זה גם פה. ספסור, עלייה, שומר על מרכז האלמנטים בפריים. אוקיי. עכשיו, רוורס ספליט אס. בוא נחזור. רגע, אני אנחת קודם ואז נמשיך לרוורס. אופה. ועליתי. עכשיו, ריברס, בוא נראה. פעם אחרונה ספליט אס רגיל, מסתובב וחוזר, נכון? עכשיו, ריברס בעצם אומר, אנחנו מגיעים מלמטה, מתהפכים, ובאים ככה. אוקיי? ראיתם מה זה? בוא נעשה הפוך. מהצד הזה. היא מגיעה, מסתובב, זה עולה. עוד פעם, שימו לב לידיים, לסטיקים. מגיעה, מסתובב, חצי כוח. עכשיו הסכנה פה, כמו שאמרתי, הפחד שלי הוא בטיסה אחורה להגיע לרצפה. צריך להיות מספיק גבוה, שימו לב. מה יהיה? עוד פעם. לא קל התרגיל הזה. זה היה קרוב מדי לרצפה, אבל קרוב מדי זה לא ברצפה. מבינים מה אני עושה? מתהפך. אוקיי. איך שאני מגיע לאלמנט, אני גם מתהפך וגם מתחיל לדחוף את האף קדימה. יש? עכשיו תחשבו על זה בהקשר של לשמור את האלמנט כל הזמן בפריים. נו, מה אומרים? אני חושב שזו הפעם הראשונה שהצלחתי לעשות רצף כזה. אוקיי. בואו נראה מה יש לנו פה. מפחיד מאוד. בוא נראה. עכשיו אני שוב בצד הלא נכון, אבל של האוטו. בוא נראה, מגיע, מתהפך. הופה! בערך. עכשיו הסיבוב הזה שהראיתי בהתחלה, להיכנס ולעשות רק יו, זה כבר מכין אתכם, זה כבר מכין אתכם לרוורס ספליט אס. זה צעד לפני כזה. טוב, בוא ננחת.
הופה. טוב חברים, אז אחרי שצלחנו את השלב הזה של הריברס ספליט S, הפתעתי את עצמי אפילו, אנחנו נעבור לדבר הבא, שזה בעצם הפרוקסי לופ. שאמרנו פרוקסי לופ, או יותר נכון ריברס ספליט S, הוא בעצם חצי של פרוקסי לופ, החצי האחרון של הפרוקסי לופ. בשונה מריברס ספליט S, בוא נמריא רגע, בשונה מריברס ספליט S, שבו אנחנו נכנסים מתחת לאובייקט, מתהפכים וחוזרים מעליו, הפעם, תאכלו לי בהצלחה, הפעם אנחנו מגיעים מעל האובייקט, אוקיי? עושים דבר, בום. כן, כמו שאמרתי, זאת בדיוק הבעיה עם התרגיל הזה, לפחות אצלי, זה מה שתמיד קורה לי. אני לא שומר על מספיק גובה, שקט, שקט. כן, תעסקו אותה לתחת, זה אף פעם לא נעים. ננסה שוב. טוב, בוא נמשיך. עושה עוד ניסיון. נלך למקום האירוע. התהפכות. אופה, איזה מה יהיה. טוב, עושה עוד איזה ניסיון. טוב, נחזור למקום האירוע. עושה רגע איזה ריברס. אוקיי, פרוקסי. מה יהיה היום? וואו, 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 פוקס של החיים מצולם. מפחיד. זהו, אין מה לעשות את הקטע הזה של הלטוס ברוורס, ואני עדיין לא קולט מספיק טוב. הנה זה היה חצי עבודה, ראיתם? זה הכוונה. מגיע מעל, מסתובב, גז, על שורק. הופה, איזה יופי. ככה נראה האימון שלי, חברים, אין מה לעשות. אופה, סקסס. סקסס. 14.5 וולט. חצי סקסס. 14.6. פייליור. קיצור, היה פה כמה דוגמאות נחמדות. 14.4. תבינו, זה מאוד חדש גם בשבילי. 14.6. כן, כן. אבל צריך להתאמן. ובסוף אנחנו נצליח. המפתח כאן הוא באמת הטיסה ברוורס. פח. לא, עצור, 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 שוגע.